איקאה הוא מתאר נטייה קוגניטיבית של אנשים לייחס יותר ערך ולהתאהב בדברים שהם בנו מעצמם, אפילו אם הם דברים לא כל כך מושלמים. אז דמיינו שראיתם איזשהו צורך אצלכם בחברה, או יותר נכון בצוות, למערכת פיצ'ר פלאג. הצורך היה ברור, פיתחתם, שאלתם את DevOps האם יש היתכנות, קיבלתם אור ירוק, היא רצה מדהים והיא מרגישה לכם נהדרת ואתם רוצים כבר עכשיו לשחרר אותה לשאר החברה. אתם מפרסמים בסלק, אתם אומרים חבר'ה הגיע הזמן להשתמש, הרבה התלהבות, אבל זה לא מעניין אף אחד. זה פשוט לא מגיע לאנשים והם לא משתמשים לזה. זה ממש מפתיע בגלל שאתם מפתחים מנוסים, עשיתם אחלה פיצ'רים, אתם יודעים שזה עונה על כל הצרכים, אבל אנשים אפילו לא מנסים. והתשובה היא לרוב הוא שאתם מסתכלים על הכלים שאתם מפתחים, אותם כלים פנימיים, ספריות, מנקודת מבט של מפתחים, וזו נקודת מבט מאוד צרה, שלא רואה את הצרכים שיש למשתמשים שלכם, ועל זה אנחנו נתפקס בדקות הקרובות. אז אני גלעד, אני מפתח בחברת דאבל וריפיי, וכמו ששירן אמרה, אני באמת מאוהב קשות בעיר גבעתיים. אז אצלנו בדאבל וריפיי, מכיוון שאנחנו חברה שעמוסת דאטה, ראינו צורך מאוד רציני לעשות reusability על הרבה מהכלים שלנו שקשורים לדאטה. דאטה יש לנו מערכת שלמה שעוטפת את דאטאבריקס, כלים שנוגעים בקפקא לאירוספייק, IDP פנימי ומערכת פיצ'ר פלאג. ופיתוח מרובה של פלטפורמות בסופו של דבר עזר לנו להבין את ההנגשה שלהם. הבנו איך נכון להסתכל על גישה של פלטפורמה בראייה שמוכוונת יוזרים. אנחנו שמנו לב ל5 פעולות מפתח הכרחיות שעוזרות להטמיע מוצר פנימי בתוך החברה. אבל לפני שאני אספר עליהם, אני ארצה להסביר קודם כל על איך להסתכל על הנגשה של פלטפורמות באותה ראייה שמוכוונת יוזרים. בעצם מהי אותה פרדיגמה מוצרית שמתכנתים מפספסים, והיא המיינדסט לפיתוח פלטפורמות. במיוחד הדבר הזה מכוון לצוותים שאין להם איש או אשת מוצר, והם פשוט צוות של מפתחים שרוצים ליצור משהו יותר רחב. מה שאני אגיד עכשיו אולי יישמע לכם obvious, אבל לצערי משיחות שעשיתי עם כמה חברות, כמה צוותי פלטפורמות וכמה משתמשים שהשתמשו באותם הפלטפורמות, ראינו שזה בכלל לא obvious. אז דבר ראשון, כל המוצרים שלכם שאתם יוצרים פנימית, נמדדים באימוץ שלהם. יש אדופשן, נהדר. אם לא, הזמן שלכם הלך לפח. רק אם השתמשו בו, אז עשינו בעצם משהו לעולם, יש תועלת. יכול להיות שזה ממש מגניב, שיצרנו איזה שרת MCP שנוגע וואו, איזה יופי, לא השתמשו, הלך לפח האשפה. דבר שני, אנחנו צריכים להבין שמה שאנחנו יוצרים הוא מוצר, ומוצר צריך לדעת להכין ולחקור ולמכור ולהנגיש באופן מדוד. המוצר הזה צריך לענות על צרכים אמיתיים ולהיות מוטמע בחוכמה וברגישות. לכן זה חשוב לדעת שאותם משתמשים הם לקוחות, ולקוחות צריך להכיר ולהבין ולשמוע, ויש להם בעיות שצריך לפתור, ויש להם צורת עבודה, ויש להם דעות. ממש אותם המפתחים שיש לנו הם, כמו שאמרתי, לקוחות. ולכן הפיטפול הכי קלאסי שנופלים בו בצוותי פיתוח קטנים, הוא להגיד, אני יודע מה טוב למערכת, אני מפתח, אני אקנפג כמו שצריך את ה-CI/CD, והכל יהיה נהדר. הרי מה הבעיה? וזו גישה מאוד בעייתית, וזו חשיבה שתוביל אתכם פשוט לחוסר שימושיות בכלי, מכיוון שהיא משתמשת בהנחות שנכונות רק לכם. ועכשיו, כשאנחנו קצת יודעים יותר טוב, אנחנו יותר מוכנים ללבוש את הכובע של מנהלי המוצר. אז ברשותכם אני אספר לכם על 5 פעולות מפתח שאתם תצטרכו ליישם אצלכם, אם אתם מעוניינים להטמיע DevTools או כל כלי פנימי. דבר ראשון, מחקר. מחקר, אני מדבר על מפגש אישי עם מתכנתים או ראשי צוותים בשטח. פגישה אישית, שלום, מה עובד, מה לא עובד, ספרו לי הכל. לא באופן כללי, אלא באופן מפוקס על פי האג'נדה שלנו. דוגמה, איך אתם עובדים עם פרודקט, איך אתם עובדים, תראו לי איך אתם עושים דיפלוימנט. אנחנו רוצים להבין מה הבעיות שיש ליוזרים, האם יש להם קשיים שהם יכולים לפתור. דוגמה,
אתם מבסוטים מה-CI/CD, כמה זמן לוקח לכם לעשות deployment? הבילד לוקח הרבה זמן, זה מה שאתם תלויים בו. מה לגבי ה-observability? קל לכם להוסיף alert? זה סיפור או לא? עכשיו, יכולים לשאול שאלות שמעניינות אותנו, שאנחנו יודעים שהם מכירים, ואפשר גם לשאול שאלות שהם לא מכירים. לדוגמה, אנחנו רוצים לשאול על cost, אולי אנחנו רוצים ליצור מערכת כזאת. תגידו, אם היה לכם מערכת ששולטת ב-cost והייתם יכולים לדעת כמה עולה כל רכיב, האם זה היה לכם בעל ערך? אפשר לעשות את המחקר הזה בצורה של ראיון, אחד על אחד, אפשר לעשות בסקר שאנחנו שולחים, זה פחות אפקטיבי לטעמי, ואפשר אפילו בצורה של observation. ממש, מה שרצה לעשות אחד הארכיטקטים אצלנו, לרדת לרמת המתכנתת ולומר לה, אוקיי, תראי לי בבקשה איך את עושה deployment. אני רוצה לראות ברמת הקליקים עד כמה זה נסבל או בלתי נסבל. זו צורה יחסית חופרת, אבל היא מדהימה. לוקחת הרבה משאבים, אבל בסופו של דבר, כשאמרו פה הרבה לפניי להתחבר לשטח, ככה מתחברים לשטח. עוד יתרון חזק ואיכותי שיש למחקר, הוא יצירת קשרים ומערכות יחסים עם הצוותים בשטח, עם הלקוחות, אני מזכיר. החלק החשוב ביותר הוא לזהות דיזיין פרטנרים. אוקיי? מה שאמרו פה במהלך הפאנל, early adopters, בעצם אנשים שקצת יותר אוהבים את המוצר, אנחנו עוד נגיע אליהם בסליידים הבאים. נקודה שנייה, MVP. תמיד, תמיד, תמיד נרצה להתחיל בקטן, מינימום וייבל פרודקט. יכולת מינימלית שעונה על צורך אחד ספציפי באופן קל לשימוש. הכי כיף זה להתחיל לרוץ על איזשהו פרויקט, להגיד אוקיי, יאללה, אני אעשה וייב קודינג, אני אוסיף מלא פיצ'רים, זה יהיה נהדר, ואז אני אשלח לאנשים והם יאהבו את זה. הרי יותר פיצ'רים, יותר מבסוטים. אבל המון פיצ'רים על ההתחלה יכול לגרום לבעיות. בואו נדמיין שיש לנו איזשהו IDP. יאללה, נהדר, אנחנו רוצים להוסיף כמה שיותר פיצ'רים, אני רוצה להרים סביבות, לבדוק מצב של סרוויסים, אני רוצה לנהל סיקרטים, לעשות CI/CD, בדיקות אבטחה, בדיקות ביצועים ובדיקות דם. אבל העמסה של פיצ'רים על ההתחלה יכולה לפגוע בשימושיות של המשתמשים, כי הערך לא מספיק ברור. ברגע שאותה מתכנתת, שכבר יודעת איך לעשות CI/CD, פתאום מפילים עליה כלי שיכול לעשות גם את זה וגם את זה וגם את זה, זה מכניס למצב של overwhelming, ואני לא בדיוק יודעת האם הכלי מחליף, או האם הכלי החדש הזה משלים, וזה, אני מגיע למצב של overwhelming, זה לא עובד טוב, ואז פשוט מרימים ידיים, סבבה, לא משנה, כמו שאמרו פה שוב בפאנלים, בהרצאות לפניי, אני פשוט אפתח טיקט בג'ירה ועזבו אותי. זה גורם לדחייה, חוסר שימוש, וגם לנו זה דפוק בגלל שאנחנו לא יכולים לעשות שינוי בצורה קלה. ברגע שפיתחנו מלא פיצ'רים, הרבה יותר קשה לשנות כיוון. וברגע שאנחנו נמצאים כבר בהתחלה, אנחנו די נדפק ויהיה לנו יותר קשה להניח את המשאבים שלנו. לכן, כמו שאמרתי, בעיה אחת, פתרון פשוט. אנחנו נרצה, לדוגמה, באותו IDP, אנחנו נרצה אולי לעשות רק יכולת אחת של להסתכל על הסרוויסים שלנו. את מקבלת כפתור אחד במהלך ה-CD, ואיפה שאת לוחצת, את יכולה לראות את הסרוויסים שעשית להם deployment. זה הכל. לא צריך לעשות קונפיגורציות, לא צריך להתקין שום דבר חדש, ולא צריך להיכנס ל-URL חדש. הכל מגיע כבר עם הכלים המוכרים באותה workflow מוכר. בנוסף, נרצה לשים לב שיש לנו Developer Experience איכותי. אני לא אכנס לזה כי זה עולם ומלואו, אבל בגדול טיפ של אלופים, מינימום קונפיגורציה, לא לתת להם URL חדש ושימו לו את ה-Envars פה וזה, עזבו. פשוט תכירו את הכלים שיש לכם, תיכנסו בהם, הכי פשוט. הרצנו MVP, נהדר, בואו נשמע את המשתמשים שלנו. אז בהנחה ושלחנו את ה-MVP, ראינו תגובות, אנחנו מקבלים שני סוגים של תגובות, בהנחה ובאמת הכל טוב. חלק יגידו והם הרוב, אוקיי, סבבה, נהדר, קול, תודה, אני אשתמש בזה, וזהו, תודה רבה, תודה רבה, אדונות פלטפורמה. אבל חלק מהם יגידו, וואו, מה זה? מה זה, כתבתם את זה בראסט? יש מצב שאתם כאילו הוצאתם את זה משהו אופן סורס? וואו, זה ממש מגניב, אני יכול לראות. נהדר, אלה הדיזיין פרטנרס שלנו. אנשים שמאוד מאוד מתעניינים במוצר,
והם גם השגרירים שלנו, ואותם אנחנו נרצה לפגוש. נרצה לפגוש בפגישות דו-שבועיות או חודשיות איתם ועם ראשי צוותים ולשאול אותם מה קורה באמת בשטח. מבסוטים, לא מבסוטים, רוצים לשמוע מה קורה. אנחנו מקבלים מפה שני דברים. דבר ראשון, היתרון אחד הוא נטרול הנחות. אנחנו כבר לא יוצאים מנקודת הנחה לגבי נושא מסוים ואז אנחנו על פיו בונים. לא, נגמר סיפור ההנחות של ה-MVP. עכשיו אנחנו רק עם מה שקורה בשטח. נקודה שנייה שעוזרת לנו הוא העמקת הקשרים. יש פה בעצם סימביוזה עם הלקוחות. הם מרגישים ששומעים אותם, אוקיי, אני יושב אשכרה עם מישהו שיוצר לי כלים, ונותן לו פידבק, והוא עושה את מה שאני הרגע אמרתי, מטורף. ואנחנו מקבלים אנשים מהשטח שמספרים לנו מה עובד ומה לא, ורק בעזרת אותו פידבק, אנחנו יכולים להתקדם לכיוון שינויים במוצר. המוצר הוא כבר מתרחק מעולם של פרויקט שיש לו התחלה וסוף, ואנחנו יותר מגיעים למצב של מוצר שמתקדם וזז בעזרת אותם פגישות. עוד פגישה, עוד פידבק, עוד שינוי, עוד פיצ'ר, עוד תיקון לבאג. נקודה אחרונה, מדידה. אנחנו נרצה למדוד ברמת הדאטה את מה שקורה לנו במוצר הפנימי. נהדר, זה כיף מאוד לשמוע אנשים, אבל מידע הוא הדבר החזק ביותר, ואם יש לנו, ואנחנו נרצה להשתמש באותם כלים כמו שאנחנו מודדים את הפרודקשן. אם אנחנו מודדים עם גרפנה ופרומיטיוס, נהדר, תמדדו את המוצר הפנימי שלכם, את אותו IDP עם גרפנה ופרומיטיוס. אם יש לנו UI, בכלל מדהים, כי אנחנו נוכל לראות לוגין וקליקים, והאם בכלל אנשים נוגעים לנו ב-UI, איזה פיצ'רים עובדים, איזה לא, האם Second User Onboarding עבד או לא עבד, נוכל לראות טרנדים לאורך זמן, זה מספר לנו סיפור משלים, מעולה, לא פחות מהמפגש האנושי. נקודה אחרונה בנושא של מדידות, סקרי שביעות רצון, או שכמו שאנחנו קוראים לזה, סקרי צביעות רצון, בעצם לשלוח לאנשים סקרים של האם אתם מבסוטים ממה שקורה אצלנו. לא הדבר שהכי כיף למלא מנקודת המבט של המתכנתים, אותם לקוחות, אבל בשבילנו זה דבר מדהים ואיכותי. אנחנו נרצה כן לבנות את זה בצורה של שני סוגים של שאלות. שאלה אחת, סוג אחד, שאלות פתוחות. האם אתם מבסוטים מהספורט שאנחנו נותנים לכם? האם אתם רואים שיש לכם שיפור ב-CI/CD? שאלות פתוחות. וסוג שני הוא שאלות סגורות של מדד. בואו דרגו לי מ-1 עד 5 עד כמה עובד לכם יותר טוב הניהול של ה-observability. האם ראיתם שיפור בזמן האחרון? היתרון שיש לשאלות סגורות הוא שאם אנחנו נשאל אותם באינטרוולים קבועים לאורך זמן, אנחנו נוכל לראות טרנדים. האם באמת היה שיפור מסוים, או להפך, האם היה דווקא פחות שיפור בנושא מסוים, כי אם אנחנו נראה ירידה במדד המספרי. אצלנו בחברה הבינו שבאמת אנשים לא כל כך אוהבים למלא את הסקרים האלה, זה די חופר ומעצבן. בגלל זה אצלנו הדירקטור של הפלטפורם אנג'ינירינג אמר שהוא ייתן מהסווג שהוא מוצא בכל הכנסים שהוא הולך למי שימלא את השאלות הפתוחות באופן האיכותי ביותר, ותאמינו לו, זה עובד, אנשים מאוד מאוד אוהבים גרביים. אז כמו שראינו, פלטפורמה היא ממש לא שגר ושכח, אנחנו למדנו שהמפגש הזה עם לקוחות פנימיים הוא הכרחי, גם ה-research וגם ה-MVP must לחלוטין. השינוי פרדיגמה הזה הוא לא פשוט בכלל, אבל הוא הכרחי וחשוב צוותי פלטפורמה, במיוחד אלה שאין להם אנשי מוצר. כמו שאמרתי, לא פשוט, אבל הוא לוקח את הצוות שלכם 10 צעדים קדימה. משפט אחרון לסיום, אז כמו באיקאה, אין כמו לבנות, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מהנדסים, זה הדבר הכי כיף בעולם, אבל תמיד נרצה לזכור שאנחנו בונים בשביל אנשים אחרים ולא רק בשבילנו, ולכן עדיף לנו לפגוש אותם בשלב כמה שיותר מוקדם, כדי שנימנע מפדיחות. תודה רבה.